מה זה היה? אוף, אתה דפוק. לא שאני יודע איך לפתח סרטון, אבל... סתם כבר. רומלרו! יואו, היי! הגעתי אליכם, מה קורה אנשים? אני מרגיש לא קשור כזה לצופים שלי. אתם לא מבינים איזה קשה זה לפתוח סרטון. זה קשה. תמי. אני חור. אז בואו פשוט ניגש לפואנטה של הסרטון ונתחיל. וואו, הסרטון הזה הולך טוב. אז מה אנחנו עושים היום? טוב, אז היי, אני אלרומייגד. כל פעם שתראו אותי תגידו אומייגד זה אלרומייגד. זה נועם בי. היי נועם. לכו לערוץ שלו. הכל יעלה למטה, כל הפרטים, כל הרשתות חברתיות, אז תסתכלו שם. אז שאל אותי, מה אנחנו עושים היום? מה אנחנו עושים היום? מה שאנחנו עושים היום, אנחנו עומדים להתקשר לחנויות שאנחנו לא עובדים בהם בכלל, ולהגיד שאנחנו לא מתכוונים להגיע למשמרת מחר או שבוע הבא בגלל סיבות כאלה ואחרות. כן, תקשיבו, זה הולך להיות קוריאה. זה הולך להיות קוריאה, אז תכינו את עצמכם, לכו תכינו פופקורן ותחזרו, ואז אנחנו נתחיל. טוב, בואו נתחיל. אנחנו רוצים להגיד קודם כל שהסרטון הזה לא שילמו לנו שקל, כל חברה שאנחנו מתקשרים אליה. אנחנו לא איכס ממסחר. אנחנו לא ממוסחרים. אנחנו נתקשר לסניף ארומה. זה אתה ראשון? כן. הם שומעים? שלום. מדבר נועם. אני הייתי אתמול בהתלמדות, אמרו לי להגיע מחר, ואני רוצה להגיד שכאילו אני לא יכול להגיע. לא יודע על מה אתה מדבר, מי זה נועם. אתמול הייתי בהתלמדות, אמרתם לי להגיע מחר ואני לא יכול כי חברה שלי נכנסה ל... התקשרת, למי התקשרת? אני מדבר עם ארומה, לא? זה לא מאיר? אתה לא יכול להגיע מחר. אני לא יכול להגיע מחר, חברה שלי בהיריון. תודה לך. זה היה כזה כושל. כן, ירושלים, ארומה... מטר 80 מוקצה. ארומה ברילן? שלום, נטע? לא. לא, נטע נמצאת היום במשמרת? זה פשוט נועם, אני רציתי להודיע שאני לא יכול להגיע שבוע הבא בשלישי ורביעי. נראה לי שיש לך טעות כי זה ארומה ברילן. כן, ארומה בר אילן. אני הייתי שבוע שעבר. רק שנייה. הלו? נטע? מה? אני מדבר עם נטע עכשיו? לא, אין לנו פה נטע. זה טעות במספר, אני אמרה לך. לא. אז יכול להיות שאני מבלבל בשם. לא, ארומה בר אילן, נכון? נכון. לא, אני הייתי שבוע שעבר, אמרתם לי לבוא שבוע הבא בשלישי ורביעי. אני פשוט לא יכול, מסתבר שקצת מביך, אבל חברה שלי בהיריון, אז כאילו אני לא כזה יכול. אני איתך שתתחיל מההתחלה כי אני לא הבנתי אותך, אני מתנצלת עוד פעם. אני פשוט לא יכול להגיע שבוע הבא, כאילו נראה לי שיש לי משמרות בשלישי ורביעי. מי אתה? נועם? מי אתה? נועם. אני הייתי שבוע שעבר. נועם? כן? אני מתנצלת, אני כנראה לא זוכרת אותך. וואי, מעליב. אני באמת מתנצלת. אני לא מבינה על מה אתה מדבר. אתה בטוח שאתה מדבר על סניף של ארומה בר אילן? כן, בר אילן. ארומה. אני דיברתי עם נטע שבוע שעבר. אין פה נטע, לא קיימת פה נטע. הפתעה. קיימת נטע. אני לא מבינה אותך. טוב. נראה לי שתנסה לעבוד עלינו. לא. את כרגע השתתפת בסרטון מתיחות. זהו, אז יאללה, תהנו, ביי. איזה כיף שזרמת. יאללה, ביי. נו, איפה נטע? איפה נטע? את נטע, השטג תחזירו את נטע לישראל. בורגר. חם וסקסי. יואו, שיענו כבר. שלום, מיכל נמצאת? מיכל? אין לנו מיכל. זה סניף אלעזר פרידמן, נכון? לא, מוקד ארצי. איך אני יכול להגיע לסניף? של אלעזר פרידמן. שתיקה מביכה. לא, אני אומרת איזה עיר, איזה רחוב. פתח תקווה. יש לי רק לא, אין לי טלפון שלהם. רגע, עם מי אני מדבר עכשיו? אני פשוט נראה לי... מוקד ארצי. מה? מוקד ארצי. זאת נוגה? לא. את מוכרה לי, אני פשוט... כאילו, אני רציתי להתקבל. מה אתה צריך? הייתי בהתנסות שבוע שעבר, כאילו אמרו לי להגיע מחר, אבל אני חושב שאני לא יכול כי התפנצ'ר לי גלגל באוטו, אז אני לא יכול להגיע. איך קוראים לך? נועם. תשאיר טלפון, אני אעביר את זה למנהלת. אני מתחיל לעבוד בגלל שאין לי טלפון. אני מתקשר כרגע דרך חבר. אז אוקיי. בסדר, אני אגיע למנהל סניף שאתה לא יכול לבוא. תגידי לו, בגלל התפנצ'ר לי גלגל ברכב, אז אני לא יכול להגיע. אני אדבר איתו. סבבה. טוב. וואי, מה זה תודה? אין לי רכב! נפלת עליה כזה. כן, לא, זאת לא נוגה, כן. שלום, מאיר? מאיר? את מאיר, האחראי משמרת היום. מאיר לא אחראי משמרת היום? לא, הגעתי לקפה גרג, נכון? מאיר לא פה היום? רגע, אז עם מי אני מדבר? עם אסף, תקשיב, אני דורון, אני הייתי אתמול, אמרתם לי לבוא שבוע הבא על משמרות של חמישי, אוקיי? ואני פשוט לא יכול לבוא בגלל... אני עשיתי תאונה עם האופנוע. היי, אסף? זה לא אסף, רגע, מי זאת? עומר, תקשיבי, אני עשיתי עם האופנוע תאונה, אז אני לא אוכל להגיע ביום חמישי שבוע הבא. מי יצא לך היום לבלה לשלוח? אף אחד לא
מאיר עשה לי. נראה לי התבלבלת במקום. לא, הגעתי לקפה גרג לשרונים, נכון? נכון, אין לנו מאיר. לא, אבל הוא עשה... אז רגע, יכול להיות שאני מתבלבל... משהו עם מם. יש לי ניר, זהו. איך, ניר? ניר, אחמשי. כן, ניר. עם משקפיים, אחמשי? כן. אישה תלך או גבר? ניר עשה. אז... בתור מה אתה ראית צריך להיות? איכס ממוגדרת. מה? אנסאב. מה, אני לא רשום? אני לא רשום במשמרות? אני לא רשום במשמרות? משקפיים, לא, ממש לא, אני לא מבינה מי צריך לעבוד עבודה. ניר עשה לי, הוא... אין לנו גבר שקוראים ניר, אישה, אח שלי. טוב, אז... איך מוגדר? זה לי כל כך קשה. לנו ניר אישה, איכס ממוגדר. טוב, טויז אר אס לא ענו לנו, אז אנחנו מתקשרים לחנות אחרת שקוראים לה עליבאבא בעולם הצעצועים. שלום, הגעתי לעליבאבא בעולם הצעצועים. כן. אמרו לי מחר להגיע לעבוד. זה רון, אני מדבר עם... זה רון. עם מי דיברת? עם נוגה. נוגה? אתה לאיזה סניף אתה רוצה להגיע? לאיזה סניף הגעתי? חולון. נו כן, חולון. פשוט... הלו. מה נשמע? אני מדבר עם נועם? איזה נועם, איפה אתה רוצה? עליבאבא, בעולם הצעצועים. אז אמרו לי מחר להגיע והחלטתי שאני לא יכול כי היום החלטתי סופית שאני מתבגר ואני לא יכול להתעסק עם צעצועים יותר. אין בעיה. אז אני ממש מצטער. זהו, יום טוב. זהו. ביי. בהצלחה בהמשך הדרך, בריאות ואושר. אמן, אני מאחל לעצמי גם כזה ככה, כמו שהחלת. טוב, ביי. ביי. אנחנו מתקשרים עכשיו לצומת ספרים. שלום. עם מי אני מדבר? נטע. נו, איפה נטע? השטג, תחזרו את נטע לישראל. עם מי אני מדבר? נטע. היי נטע. היי. תקשיבי, מדבר נועם, אני הייתי אצלכם שבוע הבא ורציתי להגיד, אני כאילו עקרונית עובד בחנות. אתה אחראית משמרת היום נטע? לא, אין לנו דבר כזה. אוקיי. לא, אני זוכר שדיברתי עם איזה אחראית אחת. קיצר, רציתי לומר שאני אתמול הגעתי לעבוד, ואז פשוט האחראית משמרת אמרה לי שהיא חושבת שאני לא צריך לעבוד פה, בגלל ואני חושב שגם אנשים שלא יודעים לקרוא ולכתוב יכולים לעבוד. ואז זה לא משנה אם זה ספרים, אני רציתי להודיע לכם את זה. אני לא יודעת. אז את יכולה להעביר את זה? אני חושב זו הייתה אותה ליגל אני חושב. אין לנו אף אחד בשם הזה אבל... אז משהו עם למד. לא קוראים לה לא, עם למד. אין לנו אף אחד. למד בשם פשוט. נו, ליגל, לירז. שנייה. אני חושבת שאתה מדבר עם הספר לא נכון. למה? שילה, צומת ספרים. נכון. כאילו, את חושבת שזה בסדר? שכאילו לא ייתנו לי לעבוד רק בגלל שאני לא יודע לקרוא? אני לא יודעת, וכאילו אם זו הדרישה של ההנהלה, אין לי מושג, אני לא אחראית על זה. לא, אבל מה את חושבת, נטע? אני חושבת שזה חשוב לדעת להמליץ על ספרים אם עובדים בחנות ספרים, כאילו, זה הגיוני. אני לא מאמין, כאילו זו אותה שיחה שהייתה לי אתמול, ואני פשוט לא מאמין ששוב, כאילו, זה ממש פוגע בזכויות של הקהילה שלנו. אין לי מה להגיד לך. את צחקת עכשיו? אני לא, אין לי לאן להמשיך את השיחה הזאת, אני מתנצלת. לא, זה ממש פגע בקהילה, אני הולך לעשות שיימינג, איזה פוסט שיימינג. את הולכת להיות שם נטע, אני יודע, נטע רז. אוקיי. חברים, תגנו על הזכויות של הקהילה הזאת. קהילת הלא יודעים לגרור. זאת נטע! נטע שבאנו חיפשנו! למה עכשיו מצאנו את האחת שלו. וואו. אוי, זה היה טוב. מתקשרים לבי-בי-בי. בי. נועם בי-בי-בי. ביצוענים שלום. שלום, מדבר רון. הגעתי לנטע. סליחה? כן, אתמול הייתי אצלכם והתחלתי לעבוד, והחלטתי לעבור לטבעונות, וגיליתי שאתם מוכרים בשר, ובשר זה רצח. אני לא מגיע מחר. בסדר, אז אני אמרת לנתן. תודה, ותגידי לו גם שזה רצח, ואני מבקש שיסגרו את המסעדה בקרוב. תודה לך, ממי. תודה, להתראות, ביי. ביי יוש. תודה לי שמוכרים שם בשר, זה בי. חושב את זה מצחיק לנו. די להפיל את זה מאיקאה! טוב חברים, אנחנו כרגע יושבים לערוך ומסתבר שלא צילמנו את הסיום. לכו תצפו בשיתוף פעולה גם בערוץ שלי, הקישורים יהיו למטה אני מניח. כן. הקישורים יהיו למטה. וזהו, תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא ויאללה ביי. אופציה למים החמים והאופציה למים הקרים. עכשיו אני ואלעד החלטנו להיות קצת שובבים